אדוני היושב-ראש, השרים, אני רוצה להקריא לכם קטע מתוך ספר היסטוריה שיכתב בעתיד ויסקר את ניצני המהפכה הדיקטטורית במדינת ישראל בעידן המודרני. הנה כמה שורות. נתניהו היה איש ימין שנתמך בידי מיליוני יהודים מאמינים, חרדים, דתיים, מסורתיים, חילונים לאומיים. הוא הפך לקוץ בעיניהם של האליטה המאבדת את ההגמוניה. אותה האליטה המתבוללת חשה בתחושות נקם ושילם כאשר ראתה אותו והחליטה לחולל הפיכה משטרתית, משפטית, תקשורתית. זה לא לקח יום-יומיים, זה נמשך על פני שני עשורים. היה צריך לחבר בין הנלילות מרוכזות ותפורות בין התקשורת, קרנות המימון הזר, בחירי המשטרה, החונטה השלטת במערכת המשפטית, ובראשם גדודי צבועים הלוחמים נגד השחיתות בקנאות ישועית ושיעית. כשהכל היה מוכן, התבצעה הפיכה הדיקטטורית בשם הדמוקרטיה והשוויון בסגנון סובייטי. רבותיי, זה לא בדיחה, זה לא היסטוריה שהייתה. אנחנו נמצאים היום במצב שקבוצות דיקטטוריות לוחמות לא רק נגד נתניהו, אלא מטילים אימה על כל הציבור. הם מזהים את כל החוליות שמחברות את החברה המסורתית ובמרכזם את החברה החרדית, ומציגים אותם כאויבי האדם הנאור. מי שלא נמנה על השבט הלבן ולא מוכנים להשתחוות בפני הכללים שלו, בפני הדעות שלו, הם מוכנים לפרק את המדינה ולהפוך אותה לסוריה, לעיראק ובלוב, ובעיקר לא להשלים עם הדמוקרטיה שאינה מוצאת בעיניהם. אנחנו נמצאים עכשיו בעיצומה של הפיכה שלטונית, אני לא בטוח שהיא תצליח. המעטפת היא בית המשפט, המבצעת היא המשטרה והמובילים הם התקשורת. כשלא מצליחים בכוח משפטי בלבד, נעזרים במשטרה, בהדלפות מרושעות ובלתי חוקיות, בעיקר לעיתונאים מקורבים שמשתפים פעולה עם המטרה העליונה של משמרות המהפכה האנטי-יהודית. והחידוש שהיה היום, חידוש גדול, שוחד דברים, שוחד...